קיבול. זה בבחירה חופשית מלאה. מה זה? עוד הפעם? זה פלט. אם אפשר, סליחה. נכון. זה לא נגיע לזה. ככה אני יותר... בסדר, אוקיי. לא, עדיין... לא נחפתי ל... בסדר, שנייה. גם הוא לא מבין. אז אני אחזור בשבילך, ואז גם הוא יבין. תסתכל. דהיינו, האדם עדיין לא חווה את האלוהים שהוא. כי הוא עדיין לא חווה שהכל אחד ממש, ואת זה שבנפרדות הוא זה שבוחר מלכתחילה את הרע. מה הכוונה? אם הבן אדם היה חווה שהוא אלוהים, אז ממילא כשקורה לו דבר רע, זה אומר שהוא כאלוהים בוחר בבחירה... אם האדם היה חווה שהוא אלוהים, כי הכל אחד ממש, אז בנפרדות הוא זה שבוחר מלכתחילה את הרע. בעצם רוצות. מה זאת אומרת בנפרדות? כי באחדות... הוא כבר מבין. אנחנו בריכוז. אני יודע שאני צודק. הלאה. לא, הבין, עכשיו הוא בא למטור. כן, עכשיו אני מבין. אתה כל כך הבין? תכף חושב לי שאלות. אבל הוא עקר הבין, רוצה מטור. לא אכפת למה הוא הבין. תמשיך, הלאה. נתקדם קדימה, בוא נתקדם, תרכזו. זה הגיע. תרכזו טוב טוב. דהיינו, האדם עדיין לא חווה את האלוהים שהוא, כי הוא עדיין לא חווה שהכל אחד ממש. זאת אומרת, אם האדם היה חווה שהכל אחד ממש, יש פה מהלך. אם האדם היה חווה שהכל אחד ממש, אז הוא היה חווה שהוא אלוהים, ואז ממילא, בנפרדות, כשקורה לו דבר רע, הוא מלכתחילה בוחר אותו. אוקיי. זה אף אחד לא חווה. אתה יכול להגיד, עד מחר שטוב לך לסבול. אין לך בעל לסבול, לא אכפת לך לסבול, הכל לטובה, מה שאתה רוצה. אבל האם אתה חווה שאתה כאלוהים בוחר את זה שיהיה לך רע? אבל אתה מתעמת עם זה. כי אתה לא חווה שאתה בוחר את זה. זה די ישיבות. אתה אומר, אני לא רוצה את זה. אבל אף אחד לא אומר שהוא באמת כאלוהים, אומר, אני רוצה את זה. וגם חווה את זה. וחווה את זה, ברור. אבל אם אתה רוצה את זה, אז אתה נהנה מזה. נכון. להגיד שאני... לא, אבל כשאתה רוצה את זה, אבל תתרכזו למילים. תתרכזו למילים. להגיד שאני בחרתי את זה, אבל זה ביתמר, הוא טוב. תתרכזו. זה העניין. זה ענן, אם אתה רוצה משהו. למה אתה צריך להוסיף את זה? אז אני נהנה מזה. אני רוצה את זה. כן, נכון, אליעד. זה כאילו להגיד, אני בחרתי את הרצח באיתמר, אני עשיתי אותו, אני בחרתי אותו. לא, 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 אנחנו לא רואים, זה יקרה לך. זה אוקיי, סתם, נתתי דוגמה חיצונית, אבל... ברור, ברור, ברור. אנחנו נראה לך מי זה קורה לך. זה נתפס. למה? זה דבר קטן. זה השכל הקטן. תרגשו, אבל תשימו לב למילים. דבר ראשון כתוב, הוא זה שבוחר מלכתחילה את הרע. הוא אומר, כן, אני בחרתי את זה, אבל בחרתי את זה רק בדיעבד. אם זה כבר קרה, אז אני בחרתי את זה. לא, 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 לא. האם אתה חווה שאתה מלכתחילה ברצון חופשי, בבחירה חופשית מלאה, בחרת את זה? כי אם היית אלוהים, היית אומר, מה זאת אומרת? זה אני רציתי את זה לפני שזה קרה, ולכן זה קרה. אתה צריך להיות בחוויה של הזדהות רגשית עם אלוהים לפני שהוא עשה את הפעולה. כל פעולה. עד כדי כך שכשקורה לך דבר רע, זה אני כאלוהים, לפני שהפעולה קרתה, אתה כאילו מזדהה עם האני שלפני הצמצום. אז זה נקרא בחירה חופשית מלאה, כי למה בחירה חופשית מלאה? כי הרבה אנשים אגידו, כן, אני בוחר. בחירה חופשית מלאה, פירושו במקום שיש לך ממש בחירה מוחלטת, שהכל טוב בעיניך באותו מידה, ואתה בוחר ככה או ככה. האם החוויה של הרע משתנה? ברור, זה כל הרעיון. אז זה כאילו לוקח מהרע את הרע. נכון, זה בעיה חמורה, נכון. זה המינוס בעיית אלוהים שאתה סובל פחות. אתה סובל בכאילו, נכון. עכשיו אתה מבין למה יש נפרדות? זה בעיה מאוד חמורה. נכון, עכשיו אתה מבין למה יש נפרדות. הבנת? כי צריך גם שמישהו יסבול באמת. זה כמו שאמר קודם, במגה מה, אם פסק, זה יעזור פתאום, הוא בנה בעצמו, ומישהו אז נהיה שקר, זה כאילו, אתה חווה את הרע, ואתה... לא נכון, באחדות יש מישהו שסובב וזה טוב. אתה לא יודע מה זה אחדות, אחדות פירושה שסובב, וזה באחדות עם הלא סובב. אתה יודע, מצמצם, אתה לא יודע מה זה אחדות, אחדות פירושה זה נפרד וזה בו זמנית אחד. זה נקרא אחדות. זה לא שאין עולם, זה יש עולם ונפרד ומצומצם, ואף על פי כן אין הבדל בנפרד אחר. ולמה צריך את הנפרדות? אני עכשיו כל הזמן תוכל לדמות על זה. כן, שזה בעצם, כל המילה, כל השאלה שלך מגולמת במילה, בפסקה הראשונה. המלך השתגע באמת,
רגע, באמת יש פה איזה סיבה, איזה תהליך, או שאולי בכלל משום שאלה? אולי את כל הספר הזה כולו... כאילו, אם תגלי מה עומד מאחורי המילה באמת, רגע, למה באמת המלך חושב שהוא עבד? אם תגלי את זה, סיימת את הסיפור. קלי קלות, רק תנסי להבין מה קרה באמת והכל יסתדר לך. אז כנראה שהיה קשר באחדות והוא יצא משחק. לא, את לא יודעת. ולמה זה קרה? לא יודעת. את לא יודעת, יפה. אז תנסי לברר. אבל שים... או בקול, או בקול, או בשקל. לא, אז בקול. שאם... אם תגלי למה יש נפרדות, למה יש את העולם, את המציאות, אז זהו, סיימתי את זה, שזאת הייתה השאלה בעצם. זה תמיד בסוף מתנקז. זה תמיד בסוף מתנקז לשאלה למה זה קורה. בסוף מתנקז לשם, ואז זה מתנקז לשאלה יותר פנימית. למה? כן. למה בכלל? מה קיים? מה מהות הקיום? אמרתי שאחרי השאלה למה זה קיים, יש שאלה מה קיים. זה עוד יותר פנימי. השאלה למה קיים תוביל אותך לשאלה מה קיים. ומה קיים יוביל אותך לשאלה אחרת. האם? לא. האם? בסוף תגלה שזה גם קיים וגם לא קיים, ואז זה הוביל אותך לשאלה אחרת. איך זה יכול להיות בכלל שזה קיים? זה לא הגיוני שזה קיים. זה יכול להיות שזה קיים. שהיא תבין את מה שהיא שאלה, זה מצבה יהיה טוב. אבל תשימו לב למשהו מהקיים. תשימו לב. לא, בסדר, יש גם באיך זה קיים, גם בזה יש דוד בשאלה. אבל שימו לב למשהו יפה מאוד. אני עכשיו נמצא בעמוד 50 למעלה, תסתכלו משהו. כי הוא עדיין לא חווה שהכל אחד ממש, ואת זה שבנפרדות הוא זה שבוחר מלכתחיל את הרע. מה זאת אומרת ואת זה שבנפרדות הוא זה שבוחר מלכתחיל את הרע? למה לא כתוב ואת זה שהוא בוחר מלכתחיל את הרע? מה זאת אומרת ואת זה שבנפרדות הוא זה שבוחר מלכתחיל את הרע? כי רק מהפרספקטיבה של הנפרדות, מה זה אומר? שהמחשבה שאומרת שאתה כאלוהים מלכתחילה בבחירה חופשית מלאה בוחר את הרע, זה מחשבה של נפרדות. זאת בנפרדות. בנפרדות אתה עוד יכול לחוות שאתה כאלוהים חווה איזה. אבל באחדות, שם אתה לא חווה, אתה בכלל משהו אחר. בנפרדות, בצמצום, אתה חווה טוב, אז אני כאלוהים רציתי את זה, מלכתחילה. אתה בצמצום. אבל באחדות, בכלל מעבר. מעבר לאני בוחר את הרע. זה משהו מעבר, מעבר. ואתה, שים לב, יש תקויות בטקסט. הלאה, מי ממשיך? כן. והאדם משלה את עצמו, והוא לא נאחד בהם. שהוא. והאדם משלה את עצמו. רגע, אני רוצה להגיד לכם משהו יפה. קודם שהוא קרא את הטקסט, הוא קרא פה, היה לו משהו יפה שהוא קרא, מה הוא קרא? כן, שנייה. היה כתוב בעמוד 45, כתוב דהיינו עד שהאדם באמת יראה, והוא קרא עד שהעולם באמת ייראה. כי הוא בראש שלו היה שעכשיו העולם אמור לראות בצורה מסוימת, אז הוא קרא דהיינו עד שהאדם באמת ייראה. זה כאילו מראה לכם איך המחשבה שלו ציירה את הטקסט בצורה אחרת, ובטקסט כתוב משהו אחר. אז מה אתה בא להגיד? סתם, שתראו שכשהמוח שלך מקוונן להבין משהו, אז אתה קורא אחרת. כאילו, תכיר, אתה רצית להבין משהו מסוים, את ציפית לקרוא את זה, אז קראת את זה בטקסט, אבל זה כתוב משהו אחר. כן, והאדם משלה את עצמו. שהוא לא נאחז באגו שלו, אבל הוא מאוד נאחז באגו וברצון שלו, שהוא להיות בלי אגו. והאדם לא מבין שכל זמן שיש לו רצון עצמי למשהו, כלשהו, בתודעה עצמית כלשהי, הרי שהוא עדיין נאחז באגו שלו. כן, מה זה אומר? שהוא נאחז בקטע של להיפטר מהאגו, והוא לא מבין את זה. זה כמו שבקום להיפטר, תעצים את האגו, אתה אומר. לא, אני עוד לא אמרתי כלום, אני אמרתי, הבן אדם חושב. כל עוד יש לו רצון עצמי, איזשהו רצון, הוא עדיין נאחז באגו. אנחנו עוד לא הגענו למה כן צריך לעשות. מה כן צריך לעשות זה בעוד שתי פסקאות. אנחנו כרגע, בזה שתבין שלחם באגו זה קשקוש. כי אם לחם באגו אתה בעצם נאחז ברצון להשתחרר מהאגו. אז בעצם עושה איזשהו דבר. באגו אחר, כן. זה בעצם מה שאתה שאלת אותי קודם. דומה. נכון? אמרת מה זה עוזר? החלפנו צריך אחד בצריך אחר. נכון? זה דומה. יפה. אלא אם כן,
יש צריך מסוים שיוציא אותך מה צריך לגמרי. זה לא יוציא אותך מה צריך לגמרי, זה יקדם אותך, אבל זה לא. יש תהליכים שבסוף זה מוציא אותך מה צריך לגמרי. והאדם עצמו רוצה לקרוא, מישהו פה. כן, והאדם עצמו... והאדם עצמו לא יכול בכוחות עצמו להשתחרר מהאגו שלו לגמרי. כי אני לא יכול להעלים את עצמו באמצעות כוחו של עצמו, של עצמו. כי ברגע שאני איננו, בגלל מצב תודעתי שנובע ושמקור כוחו הוא האני עצמו, הרי שממילא האדם לא באמת העלים את עצמו לגמרי. ומי שלא קיים כלל, הוא לא יודע, גם לא את זה שהוא לא קיים כלל, אלא אין שום ידיעת עצמי כלל. פה זה בעצם מדבר על הלבוש הפנימי של אלה שמנסים להעלים את האגו במובן הרוחני יותר. כל התהליך שאתה דיברת קודם על להעלים את האגו, אל תגיד רק לי מגיע, מגיע גם לאחרים, זה בעצם לבוש של תהליך פנימי אחר של הרצון להעלים את עצמך, של הרצון להעלים את הנפרדות, אוקיי? כן, דיברנו על זה פעם על מדיטציה שאתה... זה בדיוק כזה. כן, של קבלה או של... שאתה כאילו מעלים את עצמך. אבל את כבר פתאום האש, לעשות את זה, קופץ לזה. רגע, לא, אבל כתוב פה משהו אחר, ברמה הלוגית, לא אכפת לי מהאש. כי ברגע, האדם, מה כתוב? האדם לא יכול בכוחות עצמו להשתחרר מהאגו שלו לגמרי. למה? כי אני לא יכול להעלים את עצמו באמצעות כוחו של עצמו. כן, למה? אני לא יודעת, אני חובה שאני מבינה את זה, אני לא יודעת להסביר, האני שלי לא יכול להעלים את האני שלי, למה שהאני שלי יעלים את האני שלי? לא, לא, למה, אתה לא מוצא אולי. אני אגיד לך, כי אם זה אני, אז אני לא שניים, אז אני את מי להעלים? אין לי את מי להעלים, אני זה אחד. אז אין לי את מה להעלים ואת מי להעלים. אם אני זה אחד, אז אין את מי להעלים, כן, אבל לא מדברים על אני זה אחד, אנחנו מדברים משהו אחר, אלה שאומר אני, ולא אני זה שניים, אז הוא אומר, בוא נעלים את ההפרדה. אבל הכוח של העלמת ההפרדה זה עצמו הפרדה. תסביר אתה. כל הזמן שאדם עושה משהו בכוח עצמו, אומר, אני מעלים, אני, לא משנה איפה אומר, ואז הוא אומר, אני זה כבר בעיה. צורה. אז, וזהו, הוא תקוע. תסתכלו מה כתוב. ברגע שהאני איננו, בוא נניח שבן אדם אומר, אני לא קיים, הגעתי למצב של ביטול התודעה, נגיד אמר את זה, אבל ברגע שהאני איננו, בגלל מצב תודעתי שנובע ושמקור כוחו הוא האני עצמו, זאת אומרת, אם אתה הצלחת להעלים את עצמך בגלל פעולה שהכוח שלה זה עצמך, תעשית. אבל שלמלא אתה לא באמת העלמת את עצמך. כאילו, כי אתה גורם לעצמך להרגיש שאתה קיים. אתה מרגיש שאתה קיים באחוז מאוד קטן, ברוב האחוזים אתה חושב על משהו אחר, אז אתה אומר, אני לא קיים. לא, לא, אבל אתה עדיין קיים. כי אתה, המחשבה שלך, מסתכלת לשם ולא לשם. זה כמו לדוגמה, נגיד שבן אדם נגיד חותכים לו את היד, ואז הוא יעלים לעצמו את האגו, מה הוא יעשה? הוא נגיד יחשוב על משהו אחר, יתנתק מהתחושה של הגוף. אבל הוא לא העלים את האגו, הוא כאילו העלים את האגו, אבל הוא לא יכול להעלים אותו לגמרי, כי בסך הכל חשבת על משהו אחר. אתה לא יכול להעלים אותו לגמרי, כי אתה תמיד, אתה מניע את התהליך. זה הישות שלך גורמת לך להיעלם, אבל אתה עדיין עושה את זה, אז אתה לא נעלמת. השאלה למה, השאלה שאני שואל, האם צריך להיעלם? זה טוב לא להיעלם? לא דובר על זה, לא דובר על זה, זה לא נושא השיחה. דובר שאי אפשר? בהתחלה נאמר בפירוש, שהנושא השיחה הוא לא האם צריך להיעלם או לא. רק קודם כל תבין למה זה המריבה של להיעלם לא תעבוד לך. תמיד שזה לא עובד בכלל. זה לא עובד, זה לא פועל. אולי צריך ואולי באמת צריך. אחר כך נסביר לך איך, אבל זה לא הנושא כרגע. כרגע הנושא זה שתבין שאי אפשר. ובכל זאת אפשר. ברור שהכל אפשר. ומי שלא קיים כלל, נו, ומי שלא קיים כלל, תסבירו. הוא לא יודע. הוא לא יודע שהוא לא קיים. אני חושב שהוא לא קיים. זאת אומרת, אם אתה היית בחוויה שאתה לא קיים, אז היית קיים. כי חווית שאתה לא קיים. ולכן, מי ממשיך? אני לא הבנתי. תסבירי, כן, מה לבוא? אני הבנתי מהמקום של האחדות שאין את מי להעלים ומה להעלים. אם אתה באחדות, אין את מי להעלים. עכשיו, אם אני בנפרדות, יש אני ולא אני, אז למה אני לא יכולה להעלים? מה זה נקרא להעלים? להעלים? למה להעלים? העולם טוב, אני לא יודעת. אני אמרתי שצריך להעלים. לא, לא אמרתי שצריך להעלים. רק אמרתי שאלה שאומרים שצריך להעלים, גם אם צריך, זה לא יכול לעבוד. למה אמרתי שצריך? כי זה אותו כוח. אמרתי שגם את תעלים, שנייה. זה עם העולם טוב, למה אתה פה?
זה נכון. שאלה, כן, אבל שאת כאן יפה. תחשוב, תחשוב, כן, שאלה מעניינת. עוד פעם, בפשיטות. אם יש שניים, יש את מילה לראות. חכי, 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 שנייה, שנייה, שנייה. אנחנו מדברים כאן על פרספקטיבה מאוד מסוימת. אוקיי. שבן אדם חושב שהוא צריך להרגיש שהוא אפס, והוא אומר, אני גורם לעצמי להרגיש שאני אפס. אוקיי. אם אתה גורם לעצמך להרגיש שאתה אפס, אז אתה לא אפס. כי אתה, האגו שלך, אומר, איזה ענווה יש לי, איזה ענווה יש לי. איך אני לא קיים. אוקיי, זה אני מבין. הוא גם כל הזמן מזין את הכוח שמשאיר אותו באפס. הוא כל הזמן צריך להשאיר את עצמו באפס. אבל זה לא באפס. הוא באפס. נכון. אני צריך להזין את הדבר הזה. זה לא באפס. זה ביו הרבה בשביל להזין. זה לא באפס. זה לא באפס. עבודה קשה. אבל זה לא עובד. זה לא עובד. אנשים מנסים שנים. אנשים מנסים שנים לשכנע את עצמם שאני אפס, אני כלום, והכל מאלוהים. איזה הכל מאלוהים? אבל זה אתה מבין שהכל מאלוהים. זה אתה מנסה לשכנע את עצמך שהכל מאלוהים, אז זה עדיין לא מאלוהים. כי אתה אומר, אני אומר לעצמי שהכל מאלוהים. אני מבין שהכל מאלוהים. זה אתה מבין שהכל מאלוהים. זה לא הכל מאלוהים, כי זה אתה זה שמבין. זה לא הישות הנפרדת. זה לא אלוהים. זה לא אובייקטיבי. זה... זה סובייקטיבי, זה לא מוחלט, זה אתה. ומה יפה במה שהוא אמר עכשיו? שכשאנחנו מסבירים טקסט, אצל כל אחד זה מצטייר לא לפי עינינו. כי אצלו זה מצטייר על הנושא של הסובייקטיביות והאובייקטיביות. על הקטע שלה, זה רק סובייקטיבי ולא אובייקטיבי, נכון? בכלל, שהתהליך הוא סובייקטיבי ולא אובייקטיבי. נכון, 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 נכון. נכון, זה לבוש, זה אותו עניין, כי זה סוב... כי השתחררות שלך היא סובייקטיבית ולא אובייקטיבית. ראיתם? אז זה מצטייר. ולכן, כל הרעיון, מי ממשיך? ולכן, כל הרעיון שאדם צריך להילחם באגו שלו, בשיטות שונות ומשונות, אלו הכל עצות מתוחכמות ומגושרות של האגו עצמו, שהוא רוצה לגרום לאדם הטיפש והמסכן לחשוב שהוא ניצח אותו, למרות שבאמת האגו הוא זה שממשיך לנהל את העצמה. כי ההיעלמות של האגו עצמו היא עדיין תלויה ברצון ובבחירה של האגו של האדם עצמו. יפה. קראתם את זה? עוד הפעם, עכשיו. זה מה שנקרא שהאגו מתחמן. כן. נו, עשה תסביר בשבילו. לפעמים אתה מבצע פעולות... לפני הסבר הכלי, תסביר מה שכתוב. כל הרעיון, צמד לטקסט, כל הרעיון. ולכן כל הרעיון שהאדם צריך להילחם באגו שלו בשיטות שונות ומשונות, אלו כל העצות מתוחכמות ומרושעות של האגו עצמו, שהוא רוצה לגרום לאדם הטיפש והמסכן לחשוב שהוא ניצח אותו, למרות שבאמת האגו הוא זה שממשיך לנהל את ההצגה. כי ההיעלמות של האגו עצמו היא עדיין תלויה... האגו אומר לך... זה כמו בן אדם אומר, בוא ננסה למצוא את האמת, ואז הוא אומר, הנה, הצלחתם למצוא את האמת. אבל לא מצאת את האמת, כי אתה עדיין בסובייקטיבי. כאילו, האגו מנהל אותך, והוא אומר, איך נעבוד אליו? יש לו סובייקטיבים שהם אובייקטיביים. כמו כל המדע. אובייקטיביים באופן יחסי. לדוגמה, אובייקטיבי שיש פה קיר, נכון? כן. אבל זה אובייקטיבי רק עבורנו כבני אדם. יכול להיות שעבור השולחן הזה הוא לא רואה את הקיר. הבנת? זה לא אובייקטיבי מוחלט עבור השולחן. אולי השולחן לא יודע שיש קיר. זה באחוזים... עבורנו כבני אדם, עבורנו כבני אדם זה נקרא אובייקטיבי. אבל לא בטוח שעבור מישהו אחר זה גם יש קיר. אולי יש ישויות שלא רואות קיר. הבנת? זה ממש... עד לרף העליון, עד לקצה האחרון. נכון, נכון, זה ממש נכון. אבל מה ממש זה נותן? כלום, אם אתה רוצה את המוחלט, אתה אומר, אני רוצה להיות בטוח שזה ככה. אתה אומר, אני רוצה להיות בטוח שזה ככה. אתה רוצה להיות אלוהים, להיות בטוח שאתה אלוהים, תהיה בטוח שיש בו קיר. להפך. תהיה בטוח, אבל תהיה בטוח שאין, לא אכפת לי. כמה אתה תהיה בטוח במשהו? כאילו האגו אומר, אני רוצה להתעלל בבן אדם. אז אם הבן אדם מגלה שהאגו עושה לו רע, אז מה האגו אומר? מה אני עושה כדי להתעלל בו? לא, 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 לא